זוהי רחל טוויטו, אם לשישה מביתר עילית, שלמרות שילדה רק לפני 3 חודשים, העדיפה שלא לשבת בבטלה ולצאת ללמוד מקצוע בקורס לנשים של משרד התמ"ת. כשביקשה להיכנס לכיתה עם תינוקה היונק, נתקלה בחומה בצורה. כשישרתי לתמ"ת, דיברתי עם המפקחת, היא אומרת לי שאם אני יכולה, אם אני רוצה, אני יכולה להשאיר את התינוק שלי בלובי. מנהל אמר בפירוש שכביכול הוא לא רוצה לראות את הבית ספר שלו הופך להיות מעון נעמת, ואתם לא יודעים מה זה. זה ליצור עוד כיתות בשביל אמהות ותינוקות, כי אם כל אחת תביא את התינוק שלה עם העגלה, אז הוא יהיה לנו פתאום מקום בכיתות. לצערנו צריך אמיצות כמוך כדי לפרוץ דרך גם לאחרות. יום האישה הבינלאומי מצוין השבוע. סיבה טובה לחגיגה, ובייחוד כשבוחנים את כמות החקיקה למען נשים, חוקים רבים שנועדו לקדם שוויון הזדמנויות לציבור הנשים בישראל. אז איך זה שהנתונים בשטח מראים אחרת? אני מסתכל על הכנסת האחרונה, והכנסת שלפניה נעשתה פה פעילות רבה למדי בנושאים של הגנת נשים ושוויון נשים, כולל בתחום שוק העבודה, ועדיין מצבנו גרוע מאוד. משרדי הממשלה והמגזר הציבורי כולו אמורים להיות מופת ודוגמה לשוויון בין המינים, ולא ייתכן שדווקא במגזר הציבורי תחול אפליה. בישראל ישנם לא מעט חוקים לקידום שוויון תעסוקתי לנשים. חוק עבודת נשים משנת 1954 שמדבר בין היתר על הגבלת פיטורין או פגיעה בהיקף המשרה כלפי נשים בהיריון, בחופשת לידה, בטיפולי פוריות ועוד. חוק שכר שווה לעובדת ולעובד משנת 96 הוא לא לגמרי מיושם, שהרי נשים מרוויחות בממוצע רק שליש ממה שמרוויחים גברים. החוק למניעת הטרדה מינית בעבודה שמשית אחריות גדולה על המעסיק באכיפה, טיפול ומניעה. חוק החברות הממשלתיות שמטרתו לקדם ייצוג הולם לנשים בדירקטוריונים ועוד. ועדיין נראה כי הם אינם מיושמים. נשים עניות מסתכרות פחות, מפוטרות ראשונות, עדיין נחשבות מפרנסות שניות, הראשונות שמעיפים אותן, שלא נדבר על זה שהן נשים שקופות, מרבית הנשים, מרבית עובדי הקבלן, הן עובדות קבלן. השדולה לשוויון תעסוקתי בראשות חברת הכנסת החדשה ממרץ מיכל רוזין התכנסה הבוקר ושמעה בעיקר על הקושי שבו נתקלת האישה הישראלית. בהעסקה לא ישירה בולטת במיוחד הפגיעה בנשים שמהוות את רוב רובו של המגזר עובדי הקבלן ועובדות השירותים ברווחה, בחינוך, בבריאות. אנחנו בתקופה האחרונה עדים להעברה כפויה של עובדות רבות מהעסקה ישירה להעסקה קבלנית. 90% מעובדי הקבלן בישראל הם נשים. נשים מרוויחות בממוצע כשליש פחות ממה שמרוויחים גברים, אבל יש גם נתונים מעודדים. לפי איגוד לשכות המסחר, נרשם בשנת 2012 גידול של למעלה מ-4% בהעסקת נשים אקדמאיות, וגידול של 7% במספר הנשים העצמאיות. ועדיין הפערים זועקים. לשתיים מחברות הכנסת החדשות, אליזה לוי ושולי מואלם, יש גם הצעת חוק המבקשת לשריין 4 מקומות לנשים בוועדה למינוי דיינים. אנחנו רוצות לחוקק בחוק שנשים תהיינה בוועדה למינוי דיינים. יש לפחות בשוויון גברים ונשים שבאים לדון בפני הדיינים, ולא ייתכן שבתהליך הבחירה ואיך בוחרים דיין ואיך מכשירים דיין, נשים לא תהיינה מעורבות. ואם זה לא בא בטוב, אז אנחנו צריכות לבוא ולחוקק חוקים. סגנית השר לקידום צעירים, סטודנטים ונשים במשרד ראש הממשלה נדרשה היום במליאה לנושא. לנו יש משימה אחת שהיא משימה ברורה, זה להאיץ את הקצב. כלומר, זה שאומרים לנו שהמגמה היא מגמה חיובית, זה לא מספק. זה שזה מדובר במגמה חיובית, זה מצריך מכל אחד ואחת מאיתנו להבין שזה עדיין רחוק מלהיות מושלם. לפי דוח האום משנת 2010, למרות שנשים הן חצי מאוכלוסיית העולם, הן אחראיות לשני שליש משעות העבודה בעולם בשכר ושלא בשכר, ומחזיקות בסך הכל ב1% מהנכסים בעולם. ניתן היה לראות היום גם נוכחות מכובדת של חברי הכנסת הגברים בשדולה. הם באו ואמרו בקול ברור שצריך לעשות מעשה. אני אשתדל להיכנס לראש של האישה הערבייה. קודם כל, אני אבו לבנת. יש לי 6 בנות. מה שקורה בחברה הערבית זה דבר עוול, עוול אחד גדול, וזה אחד הסיבות הישירות לפיגור שאנחנו חווים וחיים איתו
ביום יום בחברה הערבית. איפה הביטחון? איפה אני שאני רוצה לדבר, להיות בינכם, שאני מרגישה בביטחון עצמי? למה אני באה בכבוד, באה לדבר, אבל... אף אחד, מי אמר? מה, חברי כנסת? לא, זה עניין, גם זה עניין, הוא אומר שהדת נותן לי לצאת, הבעל נתן לי לצאת, אבל שאני חלשה... לא, זה לא מה שהוא אמר. זה, ככה אני הרגשתי. יום האישה הבינלאומי מצוין מדי שנה בשמונה במרץ. השבוע שמענו כי גם הצוות למניעת הדרת נשים בראשות שרת התרבות והספורט התחייב להגיש בימים הקרובים את מסקנותיו. נכון, יש גם נתונים טובים, אבל בישראל מוסיף מעמד האישה להיות מוחלש, והנתונים חוצים את כל גווני האוכלוסייה. נשים יהודיות, ערביות, דתיות, אימהות, כולן עדיין מופלות.